שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר ממשרד כהן דקר פקס וברוש. היום בסרטון הזה רציתי להסביר אודות פתיחת תיק חיים משותפים לבני זוג שהם בני אותו המין. בעצם קיימים שני נהלים עיקריים שבהתאם להם אפשר לפתוח תיק חיים משותפים ושהם רלוונטיים לבני זוג שהם בני אותו המין. נועל אחד הוא נועל שרלוונטי לבני זוג נשואים, ונועל אחר הוא רלוונטי לבני זוג שהם ידועים בציבור, לרבות בני אותו המין. זהו בעצם הנועל שמבחינת משרד הפנים אמור לחול על בני זוג שהם בני אותו המין, והנועל הזה הוא נועל שהתפתח כתוצאה מפסיקה רבה וענפה שבעצם התעסקה בנושא הזה של בני הזוג שהם בני אותו המין. והפסיקה הזו, כאשר היא התפתחה, היא התפתחה בעיקר לבני זוג שהם בני אותו המין שהיו ידועים בציבור, וזאת מאחר ורק לאחרונה בעולם כולו כל נושא מוסד הנישואים שמוכל גם על בני אותו המין נהיה רלוונטי. ההבדל בין שני הנהלים הללו הוא חשוב מאוד, בגלל שהנועל שחל על בני זוג נשואים הוא נועל קצר יותר, הוא נועל שאורכו הוא 4.5 שנים, שבהתחלה בן הזוג הזר מקבל אשרת עבודה לתקופה של 0.5 שנה, ולאחר 0.5 שנה הוא מקבל אשרה ארעית לתקופה של 4 שנים, ובסוף הנועל הוא מתאזרח, בן הזוג הזר מתאזרח לפי סעיף 7 לחוק האזרחות, מבלי הצורך לוותר על אזרחות אחרת. לפי הנועל שחל על ידועים בציבור לעומת זאת, הנועל הוא ארוך יותר, הוא אורך 7 שנים, כאשר בהתחלה בן הזוג הזר מקבל אשרת עבודה ל-27 חודשים, שזאת אשרה שלא כוללת בתוכה זכויות מלאות בביטוח לאומי, ולאחר 27 חודשים על אשרת עבודה הוא מקבל לתקופה של 4 שנים אשרה ארעית מסוג א5, ורק בסוף הוא יוכל לקבל מעמד של תושב קבע ולא אזרח, ואז הוא יוכל להתאזרח, אבל לא בהתאם לסעיף 7 לחוק האזרחות, אלא בהתאם לסעיף 5 לחוק האזרחות. ולפי סעיף 5 לחוק האזרחות, המתאזרח נאלץ לוותר על אזרחות אחרת, ואם מדובר באזרחות אחרת שווה, כמו אזרחות מערבית של אירופה או מדינות כמו ארצות הברית, אוסטרליה, ניו זילנד וכיוצא באלו, רוב אותם המתאזרחים לא ירצו לוותר על האזרחות האחרת, ולכן ההתאזרחות בעצמה בכלל לא תהיה רלוונטית. הנושא הזה התעורר בתיק בבית משפט שנקרא עמותת אבות גאים נגד משרד הפנים. שם בעצם העותרים ביקשו להכיל עליהם את נועל בני זוג נשואים, כאשר משרד הפנים לא הסכים להכיל עליהם את נועל בני זוג נשואים, מאחר שמדינת ישראל כיום לא מכירה בנישואים חד מיניים בתוך המדינה. על אף שכאשר בני זוג, בניות שהם בני אותו המין, מציגים תעודת נישואין, משרד הפנים צריך לרשום אותם, משרד הפנים צריך להכיר בעצם בתעודת הנישואין שיש עליו חותמת הפוסטיל. הפשרה שהושגה בתיק הזה שנקרא עמותת אבות גאים, הוא שלמרות שיחילו על בני זוג שהם בני אותו המין את הנועל של ידועים בציבור, ישבו את התהליך, את אורך התהליך, לתהליך של בני זוג נשואים, אבל לא יראו בהם כבני זוג נשואים. כלומר, התהליך יהיה 4.5 שנים, אבל יחילו עליהם עדיין את הנועל של בני אותו המין, של ידועים בציבור, לרבות בני אותו המין. אבל האפליה, מקריאת פסק הדין שנותרת עדיין, היא לגבי ההתאזרחות. כי למרות שהתהליך הוא קצר יותר בסוף התהליך, בן הזוג הזר מקבל רק תושבות קבע ולא אזרחות, ואז בשביל להתאזרח הוא צריך לוותר על האזרחות האחרת שלו, כי ההתאזרחות היא לפי סעיף 5 לחוק האזרחות ולא לפי סעיף 7 לחוק האזרחות. זהו נושא שלדעתנו הוא לא תקין, לדעתנו הוא מהווה אפליה,
ואנחנו נשמח כמובן לנסות לתקן את המצב הלא תקין הזה. בכל מקרה, אם יש לכם שאלות נוספות בנושא הזה, אתם רשאים ומוזמנים לפנות אלינו ונשמח לעזור.